שלום לכם, אבא של נועם. אני גאה שאתם משתפים אותי במאחורי הסורגים הקלעים. זה נורא מתאים. זה לא נראה לי בוכה, זה... לא, זה לא בוכה, בוכה. לפני זה אומר לי. הסרט נולד בעצם בפנוכו של הקונפליקטים שלי עם אבא שלי. כשאני התחלתי לחזור בתשובה, ההורים שלי ואבא שלי בפרט לא לקחו את זה בטוב. יש לי הרבה ריבים, הרבה פחד, הרבה לחץ. עכשיו אתה תגיד לי, אמא, בדיוק למה אתה לא אוכל. נו? את לא מבינה מה קורה פה? מה חשבת, שההורים שלך לא יגלו את זה? מתי חשבת לספר לנו? מתוך הכאב הזה, נולד הסרט הזה עכשיו. 3, 2, 1, בהצלחה, אקשן. האנשים שם, יש איזה משהו באוויר שם שמאפנט אותך. איין, אתה בסדר? אתה מרגיש טוב? טוב, בוא נתחיל מההתחלה. בשבילכם, הרגע שהדבר הזה נפתח, זה בום. זה הטפיל היחיד שיש לו. שאולי. גל, אתה פה כבר קולט שאלו עליך. אתה מכיר את אבא שלום היום. אני אומר לנועם שדליק זה הרעיון שלי, נועם אומר שלא, אבל אני חושב שזה הרעיון שלי. הוא רצה מישהו אחר שלא יסתדר, ואז התחלנו לחשוב מי, ואז הרגתי, בוא ניקח את... נועם, אני עוזב היום את ההפקה, התברר לי שאני הבחירה, אז second choice, לא מוכן לזה. למה אתה אומר ככה? סבבה, נברר את זה. נברר את זה. נעת המלך לך. הכל לטובה. שאול הוא אב חרד שעומד לאבד את בנו. זו החרדה שלו. הבן שלו עומד לעזוב את כל מה שהוא הכיר. לעזוב את ביתו, את ארצו אשר אהב, ולצאת לראות בשדות אחרים. והוא חרד, הוא פוחד מזה פחד מוות. בסוף הוא יגור באיזה גטו עם איזה 10 ילדים שלא יכירו את סבא וסבתא שלהם. נועם ואני מכירים מהסרט של סרוגים לפני כמה שנים, והוא הרים לי טלפון ואמר לי שהוא עושה את הסרט ושהוא מאוד היה רוצה שזה יהיה אני. מה קורה, אחי? אני חנוך. אייל. אהלן. מה אתה דואג, אחי? הגעת למקום הנכון. נכנסתי לפרויקט הזה באמת באיזה רוגע. יש בתור שחקן משהו נורא שנוסח הרבה מאוד ביטחון, שבמאי אומר, עליך חשבתי כשכתבתי או כשיצרתי או כשדמיינתי איך הפריים יראה. המקום שבו הייתי צריך לחבר ביני ובין אייל היה באמת במקום של השאלה של השאלות. לאן אתה הולך? בדרכי אבותיי, כבוד הרב. קיבלו עליהם תורה, קיבלו מצוות. תעשה ככה. קבלה. תקבל אותו, יקבל אותך. 2, 1, אקשן. מה את מדברת? הוא כבר עכשיו לא מוכן לגעת באוכל שלך. אני לא רוצה לאבד את הילד. בסרט אני משחקת את יעלה. היא אם למופת בעיניי. היא אישה רגישה שמבינה עניין. היא לא משלימה לגמרי עם מה שקורה, אבל היא מבינה דבר אחד, שכדי לתקשר צריך להתפשר. ומה עם הלימודים, איילי? עוד שבוע מתחיל הסמסטר האחרון שלך. אתה השקעת כל כך הרבה עד עכשיו. לא חבל לזרוק את הכל לפח? אמא, די. אני רותי קידר, עוזרת הפקה. כן? שותפה בהפקה? אמא של נועם. אמא של נועם. צביקה קידר, אבא של נועם, עוזר הפקה,
אני עם נועם בכל ימי הצילום, בכל הזמן, בכל דבר שהוא עושה. זוכר את ההזמנה, יש פה כל אחד עם העניינים שלו, החבר'ה אוכלים רק כשר, את תביא אוכל לא כשר. ודליק צמחוני, יש את הבחורצ'יק הזה שם עם הגלוטן, וגל, גל הוא אוכל הכל. גל, כל דבר שתביא לו הוא יוכל, הוא ממש נהדר. לי הייתה קבלה יותר פשוטה של כל התהליך. לא עשיתי עניין מזה, ממש לא עשיתי עניין מזה, לצביק היה קצת יותר קשה לקבל את זה. העניין הוא שאתה שומע על חוזרים בתשובה, ואתה לא יודע לאן זה יגיע. האם באמת הסצנות האלה, כשהוא מחלק את הפליירים האלה ברחובות וכל מיני דברים כאלה, אם זה היה באמת? כהורה, אתה לפעמים רוצה להכניס ילד לתבנית מסוימת שלך, לאורח חיים שאתה חי, וזה לא, זה לא הולך, אנחנו מבינים את זה קצת מאוחר כהורים. אבא, אתה נסחף. אני נסחף? אתה בכלל שומע את עצמך? אתה יושב פה במשרד, אחרי כל מה שהשקעתי בשבילך, ואתה אומר לי בעצם שאני שקרן. אני לא אמרתי דבר כזה, אל תכניס לי דברים לפה. ברשותכם, אני רוצה לראיין את הבמאי שלי, בסדר? כמה שאלות. נועם קידר, לקחת את הסיפור האישי שלך, את התהליך הקשה, קשה מנשוא שעברו ההורים שלך. היו היסוסים? היה רגע שחשבת אם זה נכון? פחדתי מאיך הם יגיבו לזה. בעצם זה, זה לקחת מחט ולחטט בכל הפצעים. כשראיתי אתכם משחקים בפועל, זה גרם לי להבין עוד יותר, היה לי עוד יותר קשה אפילו. אני רואה בקולנוע ככלי טיפולי לחלוטין. מבחינתי, כשאני עושה סרט, אז אני מתעסק בנושא שקשה לי איתו, אז אני ככה מרפא את הנפש שלי. כבר נשברת? כן. אני חושב שההורים שלי הם אנשים מאוד רגישים. אני חושב שהם מאוד התרגשו לראות את זה. יכול להיות שהם ילכו הביתה ויעשו קצת חושבים עם עצמם אחר כך, אבל הם מאוד התרגשו לראות את זה.